למעשה חיל האוויר היה כבר בכוננות די גבוהה שבועיים לפני מלחמת יום כיפור. מתוך הבנה שיקרה משהו, מה שנקרא. אבל היה בכוננות. זאת אומרת, לא שידעו ונראה מה יקרה, לא. כוננות. כן. לקראת מלחמה. לא משהו, לקראת מלחמה. כוננות לקראת מלחמה. כולל יציאות לא מלאות החוצה וכן הלאה. אני כמה ימים לפני המלחמה הייתי סמ"ט א', סגן מפקד טייסת של 101, ונתבקשתי על ידי מפקד הכנף, עמוס לפידות, להוביל צוות כנפי של תכנון תקיפה לפי הסד"כ של הכנף, למקרה שיהיה צורך לעשות תקיפה לפי תכנון שלנו ולא לפי מחלקת מבצעים, שבדרך כלל היא שולחת את ה... תקיפה של מה? של שדות תעופה. אוקיי. של שדות תעופה, ואכן אני הכנתי פקודה של הכנף, למקרה שיורו לכנף, תצאו לתקיפה לפי פקודה שאתם עושים. עכשיו, זה כבר בתקופה שאנחנו בכוננות, אז ברור לי שהתקיפה שאני מתכנן, היא לא איזה סתם יום אימון, זה מאוד אמיתי, זה מאוד מעשי. בסוף אף אחד לא יפעיל פקודה כזאת, אבל אני גם לא יודע, גם שבסופו של דבר יצאנו למשימה, זה לא היה הפקודה הזאת. אבל מה שחשוב זה שהיה אירוע כזה. עכשיו, אנחנו באופן כללי בערב של יום כיפור, הטייסים נתבקשו לא לצאת כבר מהבסיס, כולל המילואימניקים שהיו, כי מחר כנראה תהיה מלחמה. כן. יש משהו שאני לא בטוח, כטענו שמה שאני אומר הוא לא נכון, אבל זה פה הטענה, שבערב הודיעו לנו שמחר יפנו את השיכון משפחות. יש את אלה שטוענים, לא, זה לא הייתה בערב, זה היה רק בבוקר. עדיין, גם אם זה היה בבוקר, בשעה 8 בבוקר, 9 בבוקר, בשעה זאת וזאת, יוצאים אוטובוסים משכון המשפחות, לפנות את כל המשפחות, נא להתכונן, להכין, לארוז וכן הלאה, זה well before מלחמה. מלחמה. ברור. זאת אומרת, זה כבר ממש עניין חד משמעי שקורה. ואותו זמן שאנשים מכינות את הבית לעזיבה, לנו יש פקודה מבצעית שמחלקים לפי מבנים לתקיפה, 101 שהיא טייסת הגנה אווירית, חצי בערך מהמטוסים שלה, הם אמורים להשתתף בתקיפה. אני עצמי מוביל רביעייה לתקיפה, שאנחנו יוצאים למטוסים עם החימוש והמפות והפצצות והכל, ואני אמור להתניע, להסיע, להמריע ולתקופה. באיזה שעה? אני חושב שזה בסביבות שעה 10, 11, אני לא זוכר בדיוק. מה, הזמם או היציאה? יוציאה למטוסים. יציאה למטוסים. נדמה לי שהזמם היה 12. אוקיי. בשבת. בשבת, כן. כן. אני חושב שהזמם היה 12, זאת אומרת, אנחנו צריכים להמריא איזה שעה לפני זה, בסביבות 10 אתה כבר מתחיל את כל התהליך.
ובעצם אני הייתי כבר מאלה שהיו במטוס והוחזרנו מהמטוס. עכשיו, אחרי שאני מתאר את כל הדברים האלה, הרי אי אפשר להגיד שעצם קיומה של מלחמה בדרך היא הפתעה. אנחנו נערכים לתקיפה מקדימה. כן. ואנחנו מבינים שזו תקיפה מקדימה. זה לא שמישהו פה ישתגע על הראש, ו-out of the blue sky, פתאום יש לו איזה רעיון לתקוף את הסורים במצרים. פתאום באמצע השלום והשקט. כן. לא. זה ברור לכולנו מה קורה. אנחנו כבר נמצאים במוד הזה, כל יום העמוד הולך ועולה. עד שמגיעים לרגע הזה של יציאה לתקיפה מקדימה, למטוסים. אז מהי כן הפתעת יום כיפור מבחינת חיל האוויר? הפתעת יום כיפור מבחינת חיל האוויר זה התזמון. על כל ההשלכות שיש לתזמון. זאת אומרת, אנחנו חשבנו שהמלחמה מתחילה אחר הצהריים, ואנחנו יוצאים למטס מקדים בשעה 12, שאחריו יבואו עוד, וככה אנחנו משבשים להם, אם הם מתכוונים אי שם בסביבות שעה 4-5, אנחנו 4 שעות לפני זה תוקפים אותם, ומשבשים להם את כן. זה פחות או יותר כן. ההבנה. וכשבשעה 2 מתחילה המלחמה, זו ההפתעה. למה ב2 ולא ב4 או 5? זה כל ההפתעה, מבחינת חיל האוויר. עכשיו, ההפתעה הזאת היא הפתעה מהותית. כיוון אם מתחילים מלחמה אחר הצהריים, אז גם לא יהיה לך, אם הם יתזמנו את זה נכון, לא יהיה לך יכולת להשיב להם. הם בעצם סוגרים את היום בתקיפה, כן, כן. ואין לך תקיפה נגדית. שלא כמו, אם אתה יודע מראש, שמתחילים בשעה 2, אתה יכול לתכנן את ההתקפה הנגדית שלך. אבל כל המערכת הייתה נעולה על העניין הזה, ולכן שיש לך התקפה בשעה 2, שמצטרף לזה מידע מודיעיני שהיה בידיו של מפקד חיל האוויר, על זה שיש כוונה לתקוף בסיסי חיל האוויר, מה שבסוף לא קרה. אבל היה מידע מודיעיני כזה. אז הוא גם מרים יותר מטוסים ממה שבדיעבד מתברר שצריך. כן, כן. כולל השינוי חימוש וכל מה שמשתמע מהאירוע הזה. לא מתכננים מראש את ההתקפה הנגדית שלנו עליהם. ולכן בעצם נוצר מצב שהם תוקפים, אין תגובה נגדית שלנו, ואנחנו עסוקים במגננה עם הרבה מאוד ערפל קרב. יחד עם זה, ההגנה מאוד הצליחה. מאוד מאוד הצליחה. זאת אומרת, מה זה הצליחה? אתה כבר בתהליכי גיוס מילואים. אף אחד לא יכול, אף אחד לא תוקף את השיירות האינפנטיליות האלה שלא מוגנות עם כל המילואימניקים. לא תוקפים. לא תוקפים בסיסי חיל האוויר, לא מצליחים לתקוף את היבאות, לא, אנחנו מצליחים להשמיד את כוחות המסוקים עם הקומנדו, שרוצים לתפוס מין מאחזים שיצאו לנו מין קומנדו מאחורי הקווים. כן. אנחנו משמידים את זה. חיל האוויר מצליח היטב בקרב ההגנה האווירית שלו. התחלה עם עודף כוח מבוזבז, אבל זה לא משנה, הוא מבצע את המשימה.
אבל חיל האוויר לא מכיר מצב, ככה הוא בנוי, שהיוזמה לא אצלו, שהוא נכנס לחפש ולהבין מה קורה פה, ואין לו תמונה. וזה היה המצב ביום הראשון. אז הוא תפקד בסדר בהגנה האווירית, לא תפקד לתקיפה חוזרת בגלל הסיבות שאמרתי, והיה בתמונה מאוד חלקית. אני אדבר על דוגמן 5 והשלכותיו. כן. דוגמן 5, מבצע להשמדת מערכת הטילי קרקע אוויר בסוריה. נכון. עכשיו, כדי לדבר על דוגמן 5, עכשיו, קודם כל לדבר על תגר. מה זה תגר? תגר זה תקיפת מערכי הטילים בתעלה. עכשיו, לפי סדר הפקודות שתוכננו, חיל האוויר עושה תגר, ורק אחרי שהוא גומר תגר, הוא הולך לרמת הגולן, בעצם מטפל בטק הסורי, להלן דוגמן 5. חיל האוויר עושה את המטס הראשון של תגר, שזה פגיעה בהגנת הנ"מ, מה שצריך להפריע לנו לתקוף את הטילים, בהצלחה. בהצלחה. הרעיון שהטייסים נוחתים, ויש להם את המטרות למטס הבא, שהוא תקיפת הטקה עצמה. מה שקורה בינתיים, זה סיפור דיין עם בית שלישי. זה סיפור ההתקדמות של הסורים, בלי כוח סדיר שמצליח לעצור אותם. כמובן, שזה נגזר מזה. כן. ושדיין אומר, דדו, מגיע למסקנה שהכוח היחידי שיכול לעצור את ההתקדמות של הסורים, שנראה שכאילו אוטוטו בעמק הירדן, זה חיל האוויר. נכון, אבל כדי שחיל האוויר יוכל לעשות את העבודה... הוא צריך לטפל בטקה. הוא צריך לטפל בטקה, וכדי שחיל האוויר יטפל בטקה, יש לו פרוצדורה של איך מטפלים בטקה. כן. אז עם כל הכבוד לחורבן בית שלישי, כדי שאתה תעשה את מה שמצופה ממך למנוע את חורבן בית שלישי, אתה חייב לפעול נכון וכראוי ולפי הפרוצדורות. אתה לא יכול לפעול אחרת. מה שקרה בעצם זה שזה הוציא את כל המערכת מאיזון. הוציא את כל המערכת מתפקוד נכון. מה זה תפקוד נכון? כדי שמבצע תקיפת טילים יצליח, יש כמה דברים שצריכים לקרות. כן. למשל, הדבר הראשון צריך לקרות, זה מודיעין של אחרי שמלחמה התחילה. מודיעין עדכני. מודיעין עדכני. כן. האם המטרות הם כמו שהיו לפני 24 שעות, או שהם זזו למקומות אחרים? את זה עושים על ידי צילום. אם אין לך צילום, על מה אתה הולך לתקוף בדיוק? הלחץ גורם לכך שיצאו לתקיפה בלי צילום. ותקלה איומה ונוראה. אני כבר קופץ קדימה ואומר שחוץ מסוללה אחת שהייתה במקום שלה, אף סוללה לא הייתה במקום, ולכן מה שתקפו זה אדמה. כן. דבר שני שאתה צריך, את כל המערכת המסייעת. המעטפת. המעטפת המסייעת. כן. שקשורה בלמד א' ובמסוקי חילוץ, וכל הדבר הזה אתה צריך להכין אותו גם כן, אתה לא... כל זה לא היה. גם זה לא היה.
גם לא היה זמן, כמו שצריך, לטייסים ללמוד את המטרות ולבדוק בדקדוקים. עכשיו, אתה יוצא למבצע כזה, חוץ מסוללה אחת, לא פגעת בכלום. אני חושב שהופלו 6 מטוסים. איבדת 6 פנטומים? 6 פנטומים איבדת. ו9 אנשי צוות אוויר, כן. נדמה לי. עכשיו, איבדת 6 פנטומים. כן. עכשיו, אם אתה מסתכל על זה בעין מפוקחת, שזה קשה, ודאי בזמן אמיתי קשה, אתה רוצה להגיד לעצמך ככה, טוב, מה הפלא שלא פגעתי? אני פגעתי. למה לא בסוללות? כי הם לא היו. למה לא היו? כי לא עבדנו לפי הפרוצדורה, כי לא היה צילום, לא היה מודיעין. אז זה לא אומר כלום. ממה נפלו המטוסים? מטילים? לא. נפלו מנ"מ. כן. נפלו מנ"מ, לא פוספויומט. זאת אומרת, למרות שלא... סליחה, הטילים לא הפילו. איזה נ"מ הפיל אותם? הנ"מ של הסוללות? לא. לא. הנ"מ של היבשה. למה? כשאתה טס מעל יבשה עם אין סוף קנים, שכולם יורים לשמיים, בסוף אתה מפיל. אז רגע, אם אנחנו, כן היה לנו מודיעין, והיינו יודעים איפה לא לטוס על יד הקנים של הרובים, של היבשה הסורית, אז הם לא היו נופלים. שזה התחקיר הנכון שצריך לעשות בזמן אמיתי. אבל בכל זאת, מה היו המסקנות? אני חושב שחיל האוויר נכנס להלם. אוקיי. כישלון כזה, שלא מקלפים ממנו את הקליפות שאמרתי עכשיו, שאתה לא עושה את הניתוח הזה, אומר ככה, יצאנו לתקוף דוגמן 5, השמדנו רק מטרה אחת, איבדנו 6 פנטומים, כן. 5 מנ"מ, אחד נכנס בעצמו לאדמה. כן. אגב, למה הוא נכנס לאדמה? כי הוא פתאום גילה את המקום הנכון של הסוללה, שזזה. אז היה לו הרבה מוטיבציה. חנקין, נשוי היה לבת כיתתך ממגן מיכאל. אז הוא ניסה, הוא היה חדור מוטיבציה, וזה מה שהרג אותו. אבל אם היינו הולכים לפי הפרוצדורה ועובדים נכון עם הכניסה, לא מאיפה שיש נ"מ קנים כן. בכלל, לא נ"מ של הטקה. זה הכל היה תחת הלחץ שהסורים מתקדמים ואין מי שיוצר אותם. תגיד, עצרנו אותם עם הדוגמן 5 לא. הזה? לא. לא. אז הוא לא הועיל דוגמן 5. לא, זה הכל היה, גם נראה לי שהאמונה בזה שחיל האוויר יעבוד לפי הפרוצדורה. אני מנסה להגיד לך משהו. היא הייתה מוטמעת אצל האנשים. חיל האוויר לא... עכשיו, אני מבין, לפחות עוד פעם, לפי הספר של אורי בר יוסף, שאתה מדבר עליו, כן? שהיו אנשים במפקדת חיל האוויר שאמרו, חבר'ה, בואו נעבוד לפי הפרוצדורה. אבל היה לחץ הזה, הסורים בעמק הירדן. נכון, נכון. אז מה עושים עם הדבר הזה? תראה, לפי הבנתי, בני פלד עמד בפני אתגר אישי, פרסונלי. מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. לבוא ולהגיד לרמטכ"ל, ובמיוחד לשר ביטחון מהולל, כן. האסטרטגיה הצבאי של מדינת ישראל ושל העם היהודי לכל דורותיו דיין, הוא צריך היה להגיד לו את האמת.
האמת היא פשוטה. אני מסתכן, לוקח סיכונים, שלא בטוח שזה יצליח בגלל א', ב', ג', ד'. והוא ניסה, ולא עמד על שלו. הוא לא עמד על שלו, ולפחות לפי עברי יכול להבין את זה. עברי אומר, אני מבין את זה. עברי יכול להבין את בני פלד במצוקה שהמצוי בה. אני לא יודע, אתה יודע, חכמים בלילה, אתה יכול אחרי זה בקלות, אבל במציאות שהייתה שם, אתה אומר, חבר'ה, אין לנו מה להפסיד. כאילו, זה היה התחושה. נעשה מה שאפשר, נעשה מה זה, נשלח אחרי זה את האווירונים, זה לא יקרה. עכשיו, אני יכול להגיד לך עוד משהו של חכם בלילה, שהוא נורא חשוב. הרי הם תכננו את הפקודות שלהם לפי הטקה שלהם. הם לא עברו מעבר למטריית הטקה שלהם. לא. מי זה אומר? אסורים. לא המצרים, כן. לא המצרים ולא הסורים. והסיבה האמיתית, למה המצרים לא הלכו יותר קדימה ולמה הסורים לא הלכו יותר קדימה, היא שהם הלכו עד מעגל הטקה שלהם. כי הם ידעו שמעבר למעגל הטקה, חיל האוויר הישראלי יעשה בהם שמות. ואם מותר להיות חכם בלילה, ואני מצפה ממצביעים שיהיו חכמים ביום לפני שיגיע הלילה, שהם יבינו את זה. יש מעגל טקה של האויב הסורי, שכשהם ירצו להגיע לדגניות, החיים שלהם לא יהיו כל כך קלים כמו תחת הטקה שמה. כן, ברור. זה לא אותו דבר. שמה אנחנו נעשה בהם שמות בתקיפה רגילה לחלוטין. ואני מצפה ממצביא שיבין את זה ושידע את זה, וזה שעכשיו אין שמה בנפח או איפה שממשיכים קדימה יכולת להתמודד איתם לא יבשתית ולא אווירית בגלל טקה. רגע, עוד כמה קילומטרים זה כבר לא יהיה ככה. שמה כן יהיה אפשרי להתמודד איתם. זה לא שזהו. אני חושב שגם על זה צריך לתת את הדעת כחלק מהשיקולים. כן. ובסוף, שאתה חכם הכי בלילה שאתה יכול, ואתה אומר ככה, נכשלנו בדוגמן. רגע, הם הצליחו? הם הצליחו שמה להמשיך הלאה? עוד הרבה אחרי נפח? הם נעצרו. נכון. ברור. למה הם נעצרו? למה הם נעצרו? מילואים. מה? המילואים עצרו אותם. כן. אז הם נעצרו. אז סליחה. זאת אומרת, אפשר היה בלי כל הדוגמן 5 הזה. בדיעבד כן, בדיעבד כן. אמרתי, אני עכשיו חכם בלילה. כן, בדיעבד אפשר היה לוותר על דוגמן. אבל כי הבאתי... המצב בשטח היה יותר טוב. כן, אבל הבאתי גם כמה ראיות צבאיות, כן. ולמה אפשר היה גם לחשוב על זה כמו שצריך. כן. ודע את כוחותיך, אל תהיה בפאניקה, וסליחה, עכשיו מה עשה הדוגמן 5 הזה? זהו, זה חשוב שתגיד לגבי המשך המלחמה. הדוגמן 5, ההשלכות שלו. זהו. אני מרשה לעצמי לומר שחיל האוויר היה בהלם. כל כך בהלם שלקח לו זמן לאסוף את עצמו כדי להתחיל לבדוק מחדש תקיפת טקה. כן. נדמה לי שיומיים אחר כך, אם אני זוכר נכון, הייתה תקיפת טקה לא תגר, אבל של סוללות בפריפריה של סואץ. תקיפות שהצליחו. כן. שהצליחו. עדיין, חיל האוויר לא אסף את עצמו למבצע טקה.
ורק חיל האוויר הגיע למצב כזה, שהוא הולך באמת, זה לא היה כבר למבצע, אלא לכרסום, שאחרי שבשמיני לחודש עשו והצליחו, חיל האוויר הלך עוד פעם רגע אחד אחורה, ונדמה לי שרק 11 או 12, אני מצטער, אין לי פה את הנתונים, חיל האוויר התחיל לחזור, לקרסם מהקצוות למרכז. במצרים. במצרים. כן. ברמת הגולן היה מציאות של טקה לא ברור. למה טקה לא ברור? כי על אף שלא השמידו הרבה סוללות לא היו פעילות, כמו שהייתה צפית שתהיינה פעילות, כנראה בין השאר, בגלל חוסר בתחמושת, כן. הם ירו כמו מטורפים מהר מדי, היה להם חוסר בתחמושת, והיו עוד סיבות נוספות שגרמו להם לשיבוש היכולת שלהם, וכך קרה שחיל האוויר בעצם בסופו של דבר הגיע לא חופש טיסה, אבל לעליונות אווירית שאפשרה לו כן לתקוף במחיר כבד ברמת הגולן, בלי להשמיד את הטקה עד סוף המלחמה. כן. עכשיו, במצרים זה היה הכרחי, בגלל שהזירה היא שונה. במצרים היה הכרחי להשמיד את הטקה. גודל החזית. בסוריה חזית קטנה. אתה טס קצת או אתה עושה את החוזר הביתה. במצרים, בגלל גודל החזית, היה צורך להשמיד את כל מערך הטקה, שמאחר וזה נדחה, המילה נדחה אולי לא מילה נכונה, מאחר וזה קרה יותר מאוחר, מרגע שזה קרה, פני המלחמה השתנו לחלוטין. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו על ספרו של בר יוסף, איך שימוש בטרמינולוגיה יכול... רגע, לא. לא, זה חשוב, זה חשוב, מה שאני אומר עכשיו. לא, בסדר, פשוט רצינו לדבר על האנשים. אני אגיע לאנשים. אוקיי. אני רוצה לדבר על הטקה, על המשמעות של הטקה. לפי בר יוסף, אז רק בשלושה ימים האחרונים חיל האוויר סוף סוף השמיד את הטקה, הוא הצליח רק בשלושה ימים האחרונים של המלחמה. אני אומר, רונג. המלחמה נסתיימה 3 ימים אחרי שחיל האוויר השמיד את הטקה. אוקיי. זה לא פשוט. כשאני אמרתי, לזה התכוונתי, שהבעיה היא לא העובדות, איך אתה מפרש את העובדות? כשאתה מגיע למצב שהארמיה השלישית חשופה לחלוטין, כן. ואתה עושה בה שמות, את מה שאתה רוצה. אז הוא מבקש הפסקת אש. כן. ואתה מהאוויר, קוטש את כל הצבא היבשה שנמצא בין לבין, והשריון מגיע ומצטרף לחגיגה וקובע חיץ פיזי של נוכחות צהל בשטח, שכבר אי אפשר בכלל להסיע פה שום דבר, ושום לחם, ושום מים, ושום כלום. ואנחנו תוקפים את המפקדה של הארמיה השלישית בג'בל עובד, אווירית. כשהיא חשופה לגמרי הארמיה השלישית, אין. הם צריכים מים, הם צריכים אוכל. הארמיה השנייה מצבה יותר טוב, לא הרבה יותר טוב. לא הרבה יותר טוב, כן. לא הרבה יותר טוב, וחוץ מכמה סולות במרכז, הייתה לנו שליטה אווירית מוחלטת. זה מה שמביא לסופה של המלחמה, ולא שרק בסוף חיל האוויר הצליח להשמיד את הטקה. רונג. מרגע שחיל האוויר השמיד את הטקה וקיבל חופש טיסה, המלחמה לא היה לה סיכוי להימשך יותר מאוד 2-3 ימים. זהו. יש איזשהו שוני בסיסי בהתמודדות הנפשית, הרגשית, של לוחם אווירי ולוחם יבשתי. ואני אנסה לתאר אותו. הלוחם היבשתי, מרגע שהוא נכנס לקרב,
הוא במצב של סיכון מתמשך עד שיסתיים הקרב, עד שיסתיים מיקומו בשדה הקרב, מעבר לקווי האויב. הוא נמצא ברצף מתמשך של איום, של סיכון, וזה חלק מההסתגלות הנפשית של הלוחם היבשתי, שהוא בסיכון מתמשך. מה קורה לטייס? הוא במצב אחר לגמרי. כשהוא בטייסת לא חל עליו שום סיכון, והוא כל הזמן בטייסת. למעט שהוא ממריא לקרב. כשהטייס ממריא לקרב, עד שהוא חוצה קו, או קוצה את קו כוחותינו, הוא בכלל סייף, הכל בסדר. מרגע שהוא חצה קו, יש לו דקות ספורות מאוד. שהוא נמצא בסיכון, הוא נמצא בקרב, גמר את זה, חוזר, חוצה את קו כוחותינו, הוא בסדר. חוזר לטייסת, אוכל רגע, שותה, נח רגע, וממריא עוד פעם. מה הבעיה? שם, בדקות האלה של הקרב, הוא בסיכון מאוד גבוה, והוא בסיכון גבוה שאם הוא ייפגע, הוא לא פה עם כל החבר'ה בגדוד או בפלוגה. כן. הוא יהיה שם לבד, הוא ייפגע והוא יהיה שם לבד. וזה קטע קצר, מאוד מסוכן, והוא לבד. עכשיו, חזר, נחת, היה ברוגע, ועכשיו הוא צריך להמריא למקום ההוא עוד פעם. כן. יש פה תהליך נפשי שהטייס צריך לאסוף את עצמו כדי להטעין מחדש את היכולת הנפשית והרגשית להיכנס לגיהינום הזה. שזה גיהינום מאוד אינטנסיבי בזמן קצר, וזה לא קורה לו בפעם השנייה, זה שלישית ורביעית וחמישית, והוא כל הזמן צריך מחדש לאסוף את עצמו כדי להגיע לשם. עכשיו, יש טייסים שמתקשים בזה. הם מתקשים פשוט לאסוף את עצמם מחדש. אפשר להבין את זה. בוודאי. לאסוף מחדש את עצמך. זה הבעיה בעצם. שזה עוד פעם לחזור לשם. יש כאלה שפתאום באים אליי, אני מפקד הטייסת כבר, לא ישנתי טוב בלילה, אם אפשר לדלג על המטס הראשון. יש לי כאב בטן, יש לי שלשול, כל מיני סיבות שהם לא יכולים והוא מבקש. אני זורם עם זה, לא שלי עצמי קל, כן? אבל אני נאלץ, אני המפקד. אני בעצמי פצוע בכלל. אני טס עם יד אחת ויד שנייה עם כל האצבעות ביחד. אז תמיד מטס ראשון אני נותן. הם נרגעו, מטס שני הם כבר בסדר. פתאום יש לך אחד, הוא גם במטס השני, עכשיו יש לו שלשול, וגם בשלישי יש לו כאב בטן. והוא היום בעצם לא כשיר, הוא מבקש היום לא. מה יקרה כבר גם מחר זה יהיה לו? עכשיו אני מתחיל למפות אותם, אני יודע בדיוק מי ומה. והנה הדילמה שלי כמפקד.
מצד אחד, טייס שנמצא במצב נפשי ורגשי כזה, הוא לא יתפקד בשדה הקרב כמו אחד שיתגבר על זה. כן. כל אחד ורמת האחוזים של התפקוד שלו שיורדת. הוא עסוק עם בעיות אחרות מאשר איפה המיגים ואיפה האויב ואיפה זה. הוא בכלל עסוק כרגע באיזו הישרדות אישית עם עצמו, ואין לו את כל משאבי הכוח הנפשי להילחם כמו שצריך. הוא עסוק בדברים אחרים. אתה מרים אותו לאוויר, זה לא יהיה טוב אולי. אתה תנסה ללחוץ יותר מדי, יהיה פה בכלל שבר מוחלט אולי. אתה יכול לקופף, אתה תקופף יותר מדי, הוא יישבר, גמרת, הוא כבר לא ילחם פה יותר. אבל רגע, אסור לי ליצור פה איזה מצב שמתחיל להיות לוחם אחד שהוא לא נלחם, עוד אחד שלא נלחם. פתאום יש פה קבוצת לא לוחמים. אתה יוצר לגיטימציה, רצית, לא רצית, למצב שאפשר פה לבחור. אני בוחר להיות חלש, אני בוחר זה. אני אולי אחר כך שמלחמה כבר תהיה יותר נוחה, אני אחזור, אני אהיה בסדר. ואני לא יכול ליצור סיטואציה בכלל, שיש לוחם אחד שהפסיק להילחם, שהפסיק לטוס. ואני עושה אקרובטיקה בין איך כן להטיס אותם, איך לא יותר מדי, איך לא מצב שמישהו יפסיק לחלוטין לטוס, כדי שלא יהיה סיטואציה כזאת. היה לך מישהו שהפסיק לטוס? כן. אחד או יותר? אחד. אבל איך אתה עושה את האקרובטיקה הזאת? אז תכף אני רק אספר על האחד, ואחרי זה האקרובטיקה. כן. אחד שהפסיק לטוס, הוא נטש. נטש וחזר. הוא נטש בשטחנו. כן. והוא אמר שנדפק לו הגב, עכשיו, אתה לא יכול להטיס מישהו שנדפק לו הגב, כי הנטישה הבאה, בנטישה נדפק לו הגב. אז זה סיבה נכונה שמישהו לא יטוס, כי הוא נפצע באופן שהוא לא יכול לטוס, בנטישה. זה האחד היחיד שהפסיק. לאורך כל המלחמה הוא לא חזר יותר? לאורך המלחמה, כן. זה היחיד שהפסיק. עכשיו, מה אני כמפקד עשיתי? אחד הדברים זה שהאנשים מזהים מי הם אלה שהם... זאת אומרת, מאוד בעדינות, אבל פתאום אתה מבין שההוא לא רוצה במבנה שלו את זה. כן. לא רוצה לטוס איתו. בעיה. ואז, קודם כל, אני לקחתי אליי, במבנה שלי, כאלה חבר'ה. זה לא מבנה אחד, אתה... ברור. אחד זה, הוא אצלי, לקחתי עוד איזה 2 מובילים, הסברתי להם את הבעיה. הם הבינו, אמרתי, אני יודע שאתה לא רוצה לטוס איתו. גם אני לא רוצה לטוס איתו. גם האחרים אצלך במבנה לא רוצים אותו. כדי שלא יהיה לנו פה קטסטרופה בטייסת, אתה רוצה לטוס איתו. כן. מיעטתי בטיסות שלהם, אבל לא נתתי מצב שהם חדלים לטוס. הם טסו פחות. כן. אבל שזה ככל האפשר ייראה, או נגיד שלא ייראה, זה לא שיראה, ככל האפשר שלא ייראה שיש פה כן. כמה כאלה שהם
גורמים למצב שעוד ועוד לא רוצים לטוס איתם, ושבכלל אני מביא אותם למצב שהם לא טסים, וחס וחלילה, אני אחרי הראשון שלא טס, יבואו לי פה השני והשלישי עם כאבי בטן וכל מיני כאלה. זה הדרך שאני יכולתי לנהוג בה. להבין את הבעיה וככה, ולטפל בה ככה. אחד מהם, שגררתי אותו עד הסוף, בסוף המלחמה אני ביקשתי להוציא אותו מטיסות. מה? מי? אבל הוא גמר את המלחמה, הוא עשה, הוא... עד היום יש לי פה את הניירות על זה. כן. ואני נלחמתי על זה שהוא לא יחזור לטוס. הוא היה כאילו מקרי קיצוני מהאלה שגררת. כן, הוא היה אחד מאלה שהיה לי הכי קשה לגרור אותו. ממש לגרור לאורך המלחמה. ושאמרתי, חס וחלילה שאחד כזה תיפול עלינו עוד פעם מלחמה והוא תטפל בו. אבל יש לי שאלה, שאתה אומר שהם לא רוצים לטוס איתו, אז כי הם יודעים שבשעת מבחן באוויר הוא לא יתפקד? כן. עכשיו, מה זה מטוס שלא מתפקד באוויר? תראה, ניתן לך דוגמה. תן לי דוגמה. אתן לך דוגמה מהקרב האחרון של יום כיפור. כן. האחרון לגמרי. שאני נמצא בו עם רביעייה, גיורא אפשטיין מגיע עם רביעייה מחצור, אני מרפידים, ויש עוד איזה זוג מטייסת שהייתה אמורה לגמור את הפיטרול שלה. עכשיו ככה. אתה מדבר על יום כיפור. יום כיפור. כן. הקרב האחרון של יום כיפור. כן. היו בקרב הזה 21 מגים. אני נלחמתי בשבעה. גיורא אפשטיין נלחם בחמישה. שנינו נלחמנו נגד 12 מגים. כן, ברור. מה עשו האחרים? אז זהו, מה הם עושים? אני אגיד לך מה. קרב כזה, זה קרב שיש בו סמטוחה. כן. עכשיו, יש את מרכז הסמטוחה, ששם יש הכי הרבה סיכונים, הכי הרבה אי ודאות, הכי הרבה יכולת, או אי יכולת שליטה שלך לתמונה ועל מה שקורה פה. כן. ואתה יכול גם ללכת ולהתחיל לטוס בפריפריה של הקרב. כך. זאת אומרת, להיות באזור של הקרב. אתה במרפסת. אבל אתה במרפסת. עכשיו, אתה רואה בצד אחד שלך את הקרב, בצד ההוא אין קרב. משם אף אחד לא יפתיע אותי, אני גם לא בתוך הסמטוחה. אני בכלל פה, זה במרפסת. אבל זה תמיד, כלומר, אם אתה מוביל רביעייה. כן. או שאתה מוביל זוג. כן. אז מה זה אומר, שרביעייה שלמה לא מתפקדת? לא, יש כמה שכן מתפקדים, ויש גם מתפקדים חלקית ויוצאים. תראה, למשל, אני, כן. באותו קרב, הייתי אמור לא להיכנס לקרב הזה. כי לא יכולתי להשתמש במעבר אחורי. כן. בגלל זה תקלה. שהמטוס בלי מעבר אחורי לא נכנס לקרב אוויר, אין לו אנרגיה לקרב. ואני, כדי שיהיה לי אנרגיה בקרב, סוג הקרב שעשיתי, הייתי במצב שיש לי אנרגיה, גובה, ואני מגיע למצב שאני מפיל, או לזנבו של מיג, מפיל אותו, על ידי שאני מתמרן מאוד חריף על חשבון הגובה. הבנתי. משתמש באנרגיה של הגובה כדי לעשות תמרון ומפיל, ויש רק אחד כזה. אחר כך אתה שחוט, אתה הולך למרפסת, אוסף אנרגיה, חוזר. שחוט, הולך למרפסת, אוסף אנרגיה, חוזר.
ככה אני תפקדתי בקרב הזה, כן. לא הייתה לי דרך אחרת. עכשיו, אתה יכול גם להיות כל זמן במרפסת. אתה לא חייב לחזור פנימה. כן. אתה לא מסתכן. אבל זה לא מצב שנאמר, אומרים למישהו שאתה בקשר עין. אתה לא יודע לזהות מי ומי, כי זה הרבה מטוסים. כן. תראה, באותו תא שטח, באותו זמן, יש 30 מטוסים. בסדר, שלנו ושלהם. שלנו ושלהם, כן. אבל הוא לא, נאמר, המוביל נכנס עם 4. כן. אז... הוא מחלק מטרות. הוא מחלק מטרות, ומה אחרי זה? ואחר כך זה מתפתח באופן בלתי נשלט. אישי. אישי. זאת אומרת, הרביעייה מתפרקת למעשה. היא ככה, היא מתפרקת במובן של ההתייחסות אחד לשני. כן. היא לא מתפרקת במובן שאתה מצפה מכולם להיות בתא השטח הזה, לא ללכת למקום, אם נניח, דוגמה, נניח שאיזה מיג פתאום מפחד, נמאס לו, תוקע צלילת בריחה. כן. אתה לא אמור לרדוף אחריו. ברור. זה בסדר, תשים עליו אף, תנסה להדביק לו טיל, אתה לא אמור לרדוף אחריו כי הוא הוציא אותך מהקרב. ברור. המיג הזה. כן. אז המשמעות של הרביעייה שנלחמת ביחד, זה שכולם באותו תא שטח, כולם תורמים, כולם נמצאים ככל האפשר זמן בתוך הסמטוחה, כדי לתפוס מיג ולהפיל, כדי לראות מישהו במצוקה ולהגן עליו, לנסות להפיל את המיג שעליו, לקרוא לו, להגיד לו שבור, כי אתה רואה אותו, וזה המשמעות בלי שאתה בהכרח יודע אפילו מי זה. כן. יש לך 2 רביעיות, 8 מטוסים. כשמטסים ביחד, בכלל אתה לא יודע אם אתה מגן על הרביעייה הזאת, או אתה כבר איבדת כן. את יכולת ההבנה של מי ומי. צריך פה התמצאות במרחב בצורה יוצאת דופן. נכון. זה חלק מהקושי בעניין הזה. כן. אבל בפן הנפשי, הרגשי, כמו שהסברתי קודם, שאתה צריך לאסוף את עצמך כדי לבוא מהטייסת אל הקרב, בקרב האוויר, אתה צריך לאסוף את עצמך כדי לא להישאר במרפסת ולחזור חזרה פנימה. ברור. כן. כי יש שם מרפסת. אתה יכול לחפש את המרפסת. שהיא נוחה ומפתה. נכון. ולמשל בקרב הזה, היו לי חבר'ה במרפסת. ואחרי הקרב, אתה מדבר איתם על הדברים האלה? כן. מה אתה אומר? אני קודם כל מוודא שאני הבנתי נכון. אוקיי. אני שואל... וידית ש... כן, ואיפה היית, מה היית, כן, מה עשית, אוקיי. מה עשית, מה וזה, למה ככה. אני אומר, תראה, אני נלחמתי ב7 מגים. גיורא נלחם ב5 מגים. אתה יכול להגיד לי איפה אתה היית? אני שואל, אני מתחקר. בוא תגיד לי מה עשית. כן. אנחנו מגיעים לזה כן. דרך השאלה הזאת. עם מי נלחמת, מה עשית, מה היה, מה זה. כן. אתה מהר מאוד מבין שאין לו פה הרבה מהקשקושים. ככה. ואיזה תשובות אתה מקבל? בהתחלה זה ניסיון להגיד הייתי, אבל אתה מגיע מתישהו למצב שאין, הוא לא יכול להסביר בדיוק. כן. כל ההסברים לא מתקבלים, בוא נאמר ככה. כי הוא צריך לתת תשובה. למה אני? למה גיורא? למה אילן? למה אנחנו? ואתה לא. כן. מה, אתה לא טייס טוב? אתה טייס טוב מאוד. למה? בדרך כלל זה דרך התחקיר, זה לא שאני בא ואומר, אני גם לומד את זה דרך התחקיר. זה לא שאני באוויר יודע ורואה.
באוויר אני לא יודע את זה. כן, כן. אחרי זה אתה מגיע לתחקיר. כל אחד, מה עשה, מה לא עשה, מה התוצאות, מה... כמה אנשים נשברו? או אחוזים? אני חושב ששבירה טוטלית זה לא יותר מאחד בטייסת. טייסת זה 20 ו... 20 ומשהו טייסים. 20 ומשהו טייסים. תלוי, 24. יש טייסות גדולות יותר. היו כן. טייסות גם שהיה להם 40 טייסים. כן. אולי אחד בטייסת שבירה טוטלית. אני חושב שבדרך כלל יש לך עוד איזה טייסת של 20 ומשהו. כן. עוד איזה 3, 4 שהם מתקשים, נקרא לזה ככה. מתקשים, סוחבים מצליחים לסחוב איתם את המלחמה. משהו כזה בערך. יש מקרים שזה היה מפקד טייסת עצמו. נכון, אנחנו מכירים את זה. יש 2 מקרים שזה היה מפקד טייסת עצמו. 2 מקרים. עכשיו, כשזה מפקד טייסת עצמו, זה כבר הופך להיות בעיה פיקודית רצינית מאוד. קודם כל זה מקרין על האחרים. כן, ברור. אם למפקד מותר, אם זה קרה לו. אם בארזים נפלו השלבת, מה יגידו אזובי הקיר, מה שנקרא. כן. זה הרבה יותר קשה. המפקד צריך להיות מי שמסוגל להתגבר על כל מה שנוגע אליו אישית, לא משנה מה הוא חווה, לא משנה כמה קשה לו, כדי להקרין על אחרים שככה מתנהגים ולא אחרת. כן, כן. אני למשל לא יודע, אני לא יודע אם אני לא הייתי מפקד, אולי לא הייתי מצליח להיות כמו שהייתי. זו שאלה עכשיו, במי להפך. אני לא יודע. לא, אני לא יודע. אני לא יודע, אני לא אומר שלא. אני לא יודע. אתה לא יודע אם כובד האחריות והתחושה שאנשים מסתכלים עליך, לא הוא שהחזיק אותי, כי יכול להיות שזה מה שהחזיק אותך, ואתה לא יודע. תראה, קודם כל זה ברור לי שזה היה פקטור אצלי. כן. זה היה פקטור. כן. אני ידעתי שזה פקטור, אני כל הזמן חשבתי על מה אני צריך להקרין לאנשים. כן. כל הזמן היה נר לרגליי, זאת אומרת, אני כמפקד, היה ברור לי מה התפקיד שלי בעניין הזה, כן. מולם. אני צריך לנהל את הדבר הזה, ואני צריך להיות חזק, ואני... שמע, זה חלק מדברים שזה דפק אותי לשנים, העניין הזה. תסביר. תראה, קודם כל, אני 14 שנה מדודות. היה לי טיקים בעיניים, בלתי נשלטים. למה? מה קרה? למה אחרי מלחמת יום כיפור, פתאום אדם סוחב טיקים בעיניים 14 שנים? בלתי נשלטים, זה לא... כן. טיקים זה בלתי נשלט. מה? טיקים זה בלתי נשלט. נכון, אבל למה? לא, ניסיתי לחשוב על זה, ניסיתי לשלוט בזה. זה המשך הרגל הרועדת. כן, אבל שמע, זה 14 שנה. כן, ברור. עכשיו, אני בניתי לעצמי חומות. 2 סוגים של חומות. אתה מדבר במהלך המלחמה. כבר לפני המלחמה. כבר לפני המלחמה. אבל במלחמה זה התעצם יותר. כן. קודם כל בניתי חומות להתמודד עם נפילתם של פקודים או חברים קרובים. כן, וזה היה, לפחות מהספר, היה לא מעט. היו לא מעט כאלה. כן. ממש בניתי חומות שאני לא נותן לרגש שלי להיפגע. ואני בעצם דופק את העולם הרגשי שלי. דופק את העולם הרגשי. כי זה משליך גם על תחומים אחרים. על תחומים אחרים. של הרגש. כן. אתה לא יכול להיות סלקטיבי כשאתה דופק לעצמך את הרגש. אתה משפיע על תחומים רחבים אחרים.
אני לא יודע לבכות, אני לא יודע להזיל דמעות, אני חסום רגשית. זה ברור לי שזה היה אמצעי שאני אוכל להתמודד עם הדברים האלה. הדבר השני זה הפחד. כן. אני חושב הרי פחד זה דבר טבעי שנועד לשמור עלינו, שלא נעשה לעצמנו נזק. שלא נעשה דברים שמהם אנחנו מסתכנים. אז הפחד זה מנגנון. הבעיה שבמלחמה אני הייתי צריך להתגבר על המנגנון הזה של הפחד. עכשיו, מה זה להתגבר? זה לא בלתי לפחוד. אתה לא יכול להגיד לעצמך, אני לא מפחד. ללחוץ על כפתור אנטי פחד, ועכשיו אני לא מפחד. לא, אני כל הזמן פחדתי. אז מה אתה כן עושה? אתה מתגבר על הפחד. אני מפחד, ואני משתלט על עצמי. גם תמיד אני, כל הזמן שכללתי את ההבנה שלי ממה אני מפחד. עכשיו, ככל שהבנתי ממה שאני מפחד, זה עזר לי להתמודד עם הפחד. לא לפחד. לא לפחד. כי בעצם מה זה פחד? פחד זה החשש מהבלתי נודע. עכשיו, ככל שאתה יודע, מסתבר שאתה מתגבר על הפחד. כי אתה כבר יודע מה יכול לקרות, הכי גרוע מה יכול לקרות. ומה האיומים, מה הסיכונים. אז זה היה חלק מהמנגנון שפיתחתי, וההתמודדות עם הפחד, אז אנשים רואים בי אדם אמיץ נורא. אני אומר, אני לא אמיץ, אני פחדן, שידע להתמודד עם הפחד שלו, והמחיר של ההתמודדות הזאת, למשל, התיקים בעיניים, אין לי ספק שזה זה. כן. כל מיני חסמים שהצברתי על עצמי, שבעצם פעם ראשונה שהתחלתי להתמודד עם זה כמו שצריך, והחזרתי לי חלק מהנכויות, זה היה כשכתבתי את הספר שלי. לא עשו אצלכם שום פעולות כאילו... היה מאוד מקובל, כמו שעושים בצבא, של איזושהי... של מתכנסים. לפתח איזושהי... טוב, אני גיבור, אני לא צריך. אבל היה דבר כזה? היו אנשים שהלכו לא, אבל באופן מסודר. ממוסד לא. ממוסד. לא, זה לא היה. גם אצלנו, לא היה. גם ביחידה שלנו. לא היה דבר. מעולם לא אספו את האנשים, ויאללה תשפכו ותגידו. לא היה. ואני תמיד הייתי צריך להישאר גיבור כל השנים. וגם השארתי להתקדם בתפקידים. אני מוכר כאיזה מין אייקון של גבורה כזה בחיל האוויר. עכשיו, אני גם לא יכולתי לשבור את זה. ובעצם עברתי עם עצמי תהליך טיפול אישי מדהים בעת כתיבת הספר, עכשיו, חלק מהסיבה זה ביקשו ממני כבר אין ספור פעמים לכתוב ספר, ואני לא כתבתי, כי לא ראיתי שום טעם בעוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור, עד שאותו יאיר אלוני כן. אומר לי, תשמע, מה זאת אומרת? כי אמרתי, אין חוט מקשר בעוד סיפור, עוד סיפור. אומר לי, אתה החוט המקשר, ובמובן שזה לא אתה כזה אותו ישראל בערב שזה קורה לו. כי יש איזה מאפיינים שנוגעים אליך, שהם עוברים כחוט השני בכל האירועים שלך. עכשיו, וזה נתן לי באמת את ההבנה שאני לא הולך לכתוב כפי שכתבתי עד אז. כי מדי פעם ביקשו ממני, תן סיפור לזה, תן, כמו שאתה אומרת, תן רעיון, כן? כן. שלח סיפור על הקרב ההוא לשם, תן, אני חושב. לא, זה בדיוק העניין, שבשביל זה התכנסנו פה היום, לדבר על דברים שהם
אחרי הספר. ולכן אני פתאום התחלתי לכתוב על מה שמעולם לא כתבתי, על הרגשות שהיה לי בתוך הטיסה, על יד הטיסה, אחרי, עם אנשים, מצבים. וככל שכתבתי על זה יותר, פתאום זה נעשה לי טוב. אל תחסום, אמרתי לעצמי, תן. שחרר, מה שנקרא. שחרר, תן. זה הייתה תרפיה לא נורמלית. כן. ועוד אירוע, ועוד אירוע, ועוד מישהו שנהרג לי, ועוד זה, ועוד מקום שהייתי בסכנה, ועוד, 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 ועוד. וכל אירוע כזה, כשאני כותב, אני מחזיר את עצמי בדיוק למקום ההוא. כן. ובדיוק מה הרגשתי ומה חשבתי. זה דברים שנשארו לי ככה, פה בפנים, ולקחת, במקום לסגור את זה, אני הוצאתי את זה. זה דפוק. אני צריך להגיע לגיל הזה כדי פתאום להשתחרר מכל הדברים האלה. אני רק עכשיו משתחרר מזה. השתחררתי. מותר לי לדמוע, מותר לי לבכות, מותר לי להתרגש, מותר לי להיות עצוב. זה כיף. אז זאת אומרת שבסוף כולנו שרוטים. בוודאי. אני הייתי שרוט, אני לא הבנתי. פועה כל הזמן שנים אומרת לי, אתה בכלל, אתה לא מבין את זה, אתה הלום קרב, תלך לטיפול. מה אומרים לו אתה חושב במשפחה שלו? הבנות שלי כל הזמן אומרות, הבנות שלנו אומרות לי כל הזמן, אתה הלום קרב. ואני אומר, אני לא מרגיש שנאמר, אירועי המלחמה גורעים ממני בתפקוד היומיומי שלי. זאת בדיוק הנקודה שאני הייתי מצוי בה. כן. אמרתי, תמיד הייתי אומר לפה, תגידי, משהו בתפקוד שלי לא בסדר? בדיוק זה מה שאמרתי לה. כן. תגידי, משהו בתפקוד שלי לא בסדר? אני לא אוהב אותך כמו שצריך? אני עם הילדים בסדר? משהו פה לא בסדר? תמיד הייתה אומרת לי, לא. לא. פשוט לא. אתה הלום קרב, אתה צריך ללכת לטיפול, ותמיד, ולא הלכתי. עכשיו, מה שקרה לי, זה בעת כתיבת הספר, בעצם לא הלכתי לטיפול אצל מישהו אחר, אבל הייתי בטיפול עצמי. כן, בסדר, זה... אתה יודע שלכתוב זה חלק משיטות הטיפול. נכון, נכון. פועה עשתה את זה למישהו, כן. שבסוף הוא כתב את ספר חייו מהטיפול הזה, אז זה ברור לי. זה ברור לי זה לא, אני לא מקליד. אני עובר את כל החוויות מחדש, ואני נותן להן דרור. ואין, אני יכול להגיד, אני אדם קצת אחר ממה שהייתי לפני כתיבת הספר. כמה זמן כתבת אותו? 1.5 שנה. אבל היה לי המון חומר מוכן. כן. כלומר, הייתי צריך יותר להתעסק באיך אני לוקח חומר שיש לי וכותב אותו בצורה הנכונה. כן. גם באופן שהוא מונגש למישהו שהוא לא טייס. נורא חשוב היה לי שנשים יוכלו לקרוא את הספר הזה. ולקח לי 1.5 שנה להגיע למצב שיש לי טיוטה, שאני יכול להתחיל להעביר אותה לאנשים שיעירו לי, ואחר כך עוד 0.5 שנה בעצם לגבש את הספר. כן. שכתוצאה מהערות עשיתי לא מעט שינויים. כשלקחתי מישהי שלא שירתה בצבא, באה מהעולם החרדי, נתתי לה לקרוא את הספר.
והיא נתנה לי לא מעט הערות שהיו חשובות כן. לי, כי היא הדבר שהכי... והיא אוהבת לקרוא, כן. אחד שאוהבת לקרוא, לא אחד שלא אוהבת לקרוא. כן. אחד שקוראת ספרים, אמרתי, היא מתאימה לי, והיא העירה לי כל מיני הערות מאוד ספציפיות, לא עקרוניות, ספציפיות. פה אתה ככה, פה אתה ככה, פה אתה ככה, ומהערות ספציפיות אני למדתי איך אני יכול לתקן בעוד מקומות. כן. שהיא קראה את זה במשך שבוע ימים, את הספר, ואחרי 3 ימים, פתאום היא כל הזמן נתנה לי תגובות, קוראת, מגיבה, קוראת, מגיבה. לא קוראת את כל הספר. כן. קוראת, מגיבה, קוראת, מגיבה. פתאום היא לא מגיבה. למה את לא מגיבה? מה קרה לך? ואז היא אמרה לי את הדבר שהכי חימם לי את הלב. היא אומרת לי, תראה, אני נכנסתי למתח נוראי ממה שאתה כותב. אני לא יכולה להמשיך, אני צריכה רגע להירגע מכל מה שקראתי. צריכה להירגע. כן. אני צריכה איזה 2-3 להירגע, אני אחזור לקרוא. יפה. אמרתי, אוקיי. איך הילדים שלך קראו, הילדים? הילדים קראו, כן, כן. לילדים שלי משום מה זה קשה להם לקרוא את הספר. בין השאר כי הם מכירים את הכל, ואולי לראות את אבא שלהם במקום אחר ממה שהם מכירים קצת קשה. את כל הסיפורים הם מכירים. כן. אז מה מקשה, לא ידעתי, מה מקשה עליהם? תראי, אבא שלהם חזק תמיד. פתאום אבא שלהם מותר לו להיות חלש. פתאום אני לא מצליח בכל הדברים. זה מאוד חשוב. מה שכתבת, שאתה לא מצליח בכל הדברים. יש לי כישלונות. הם מכירים אבא אחר. הם מכירים אבא אחר. אבל בטח לא כולם מגיבים אותו דבר, לא? משום מה, לנכדים שלי יותר קל לקרוא את הספר מה של הילדים שלי. הם קצת יותר מרוחקים. אפשר להבין את זה בדיוק. אפשר להבין את זה. קצת יותר מרוחקים. אנחנו הולכים לדבר על אבי לניר. תאונה ואז אבי לניר. קודם תאונה? כן. אוקיי. הולכים לדבר על 2 אירועים חשובים ממלחמת יום הכיפורים שישראל רוצה לספר עליהם. בבקשה. קצב ההזנקות שלנו היה מאוד מהיר, וכדי שזה יצליח, מה שעשינו, אנחנו, אם היה מקום פנוי בעמדת יירוט ומטוס חזר, אז הוא היה הולך ישר לשם, מתדלקים אותו, מחמשים אותו, וההזנקה ישר רצים עליו עוד פעם. יצא שאני רצתי לזנק על מטוס, שהספיקו ברבע שעה, 20 דקות להכין אותו, ואני רץ אליו כדי להמריא. למה חשוב הזמן? כי כשלוחצים הרבה על הבריקסים בנחיתה, החום, הטמפרטורה מתפשטת אל הטייר, אל הצמיג, כן. אחרי זמן, פחות רבע שעה זה שיא החום, שזה גם שיא הסכנה. שיקרה משהו לצמיג, ואכן אני התחלתי את ריצת ההמראה שלי עם הרביעייה שאחוריי, ואני מגיע למהירות 150 קשר, שזה המהירות שבה אני בעצם מרים את אף המטוס, אני אסוף עוד 30 קשר, ב-185 קשר אני אנתק. ושם במהירות 150 קשר, אני מקבל פיצוץ בצמיג. יש לי את השנייה
שאני צריך להחליט אם אני מפסיק המראה, או ממשיך המראה, או נוטש. להפסיק המראה, החלטתי שלא, כי כבר הייתי במהירות שהיא מעבר לעצירה לפני סוף מסלול. לנטוש, החלטתי שלא, כי אני במצב שאם אני לא מהגה עם ברקס נגדי את הטייר המפוצץ הזה, ואני מושך את הווילון של הנטישה, לוקח שנייה עד שאתה יוצא מהכיסא. בשנייה הזאת המטוס יקבל איזה משהו, יתגלגל, יתהפך, ואני חייב להמשיך לנהג אותו. אז אני לא יכול לנטוש. מה שאמרתי שאני יכול לעשות, זה הכל בתוך שנייה אחת, כל ההחלטות האלה שאני מתאר. זה לנסות לצבור עוד קצת מהירות, לא הרבה, לקרוא את המטוס המסלול ומיד להשליך את המשקל האדיר שיש לי מתחת של פצצות ובידונים. דלק, בעיקר דלק. של דלק. דלק, והמטוס יהיה קל יותר, כן. והמטוס יוכל לטוס. והוא הצליח לצבור עוד 5 קשרים, לא יותר, כי אני כמובן עם ברקס נגדי, ואז החלטתי שאני עושה את זה, ואני קורא אותו מהמסלול קצת, לא הרבה. מרים את האף רק? אני מרים את האף והמטוס מנתק. ממש מנתק כבר. מנתק. כן. ולדעתי הוא רק טס על הלחץ האוויר שבינו לבין הקרקע. זאת אומרת, הוא לא באמת טס, אבל בסדר, עכשיו אני צריך להשליך את המכלים ואני אצליח. ולא הכנתי מראש את האצבע על ההשלכה, ואני לא יכול להוריד את העיניים, כי אם אני אוריד את העיניים אני לא מנהג אותו כמו שצריך, ואני לא מוצא את הכפתורי ההשלכה. והמהירות הולכת ויורדת, ואני מרים אותו עוד ועוד, נגמר איפה להרים, והמטוס נחבט בקרקע. מאיזה גובה? מאיזה גובה? מגובה של כלום, הוא היה בגובה של כלום. אז הוא נחבט מהגובה של כלום בקרקע, פשוט נגמר לו האוויר, אז הוא טס, אבל נופל. אני מרגיש ששני קני הנס הראשיים נשברים, ואני יורד לגובה המכלים, ואני רץ על מכלי הדלק. אחרי איזה זמן מה, מכלי הדלק נקרעים מהכנפיים, ואני רץ על הגחון. ועל הגחון, במיראז' זה בערך גובה שפה הקרקע, ואני יושב 10 סנטימטר מעל הקרקע עם הרגליים קדימה, השיחים עוברים לי בגובה העיניים. בגובה העיניים, ואין לי מה לעשות, אין לי מה לשלוט. אני גם לא יכול עכשיו כבר לנטוש, כי זה מתחת למהירות הנטישה, שעוד קודם יכולתי. יש מהירות הנטישה? מהירות מזערית, אז הייתה במטוס הזה 90 קשר. עכשיו, אתה מהר מאוד יורד למהירות הזאת ומתחתיה, אז אתה לא יכול לנטוש. אז אני נמצא פה במכונה המקרטעת הזאת. אוקיי. והעשבים עוברים ככה. למיראז' יש כנפי דלטה, זה משולש כזה חד בקצה, ופתאום המטוס, בגלל שכנראה איזה כבל או משהו קרע את המכלי דלק, הוא נתן למטוס מומנט עם כאילו אף ימינה, ואז אני רואה את עצמי, אם המטוס רץ, במקום ישר, אני רץ כמו סרטן על הצד, נסתכל על הכנף השפיצית, היא חורשת את הקרקע, ואני אומר, זה בטוח שעוד רגע זה יתפוס, והמטוס יתהפך, וזהו, זה הסוף. וזה לא קורה. זה לא תופס את הקרקע, והוא לא מתהפך. והמטוס ממשיך את הסיבוב שלו, ועכשיו העשבים עוברים להפוך. עוברים להפוך, הוא רץ על המסלול עם הזנב קדימה. הוא רץ עם הזנב קדימה, כן. אני בכלל עכשיו הפוך, אני רץ עם הזנב קדימה. זה כאילו אחורה. כן. כן, הוא כאילו נוסע אחורה, אבל זה באותו וקטור שפשוט יסתובב.
ואני, אני לא יודע מה יקרה פה עכשיו, אבל כבר הרגשתי יותר טוב מזה שהכנף לא חורשת את ה... ואז בבת אחת איזו מכה, המטוס נעצר, בעצם הזנב נתקע בתלולית, המטוס נעצר. אני אסתכל, אני לא מאמין, אני פה, אני חי, בתוך המטוס, ולפני שאני מבין יותר מדי הפי שאני חי, כל הדלק מהמכלי דלק שנקראו טס באוויר, נוחת אל המטוס. והמטוס מתחיל לבעור כמו לפיד. ואתה היית מחובר לכיסא? אני בכיסא, קשור, הכל, כן. ואז אני אומר לעצמי, טוב, פה עכשיו צריך לצוס מפה מהר החוצה, יש בעירה. ואז אני מנסה לפתוח את החופה בידית שלה, הכל התעוות, הידית לא נפתחת. ואז יש מין כפתור, ידית כזו קטנה, שאני יכול עם כדורים פירוטכניים להנטיש את החופה. כן. לא את עצמי, את החופה. ואז אני מפעיל את הנטשת החופה, התקלקל, החופה לא נוטשת. ואני פה בפנים, די חם, רעשי פיצוצים כאלה, כל מיני, אני חייב לצאת מפה. ואז אני רואה ככה, לפנים זה זכוכית משוריינת, מעל זה חופת פרספקס, זה חומר פלסטיק הזה, שאני רואה שהיא שבורה, והאש מתחילה ללחך את השבירה הזאת, והופכת את זה לדייסה. זה נמס. נמס, כן. נמס. אז אני לוקח ושולח את היד, ועושה לעצמי שמה חור גדול של דייסה. רגע. שכחת לך להגיד שבגלל שמיהרת, לא הספקת ללבוש כפפות. נכון. תודה. נכון. אני אמרתי, זה היה מאוד מהר, אמרתי, אני את הכפפות אלבש. כשאני אהיה באוויר, נגמור את הכל, אני אקח, יהיה לי זמן, אני אשים את הכפפות על הידיים, ובעצם הייתי בלי כפפות. ואז את התנועה הזאת, קודם כל ברוב תומי אני עושה ביד ימין במקום ביד שמאל, כי אתה לא חושב הרבה, ובעצם כל הפלסטיק מתחבר לי לתוך כף היד, לא. לא. ואני בעצם, היד שלי בוערת, ואני יוצא דרך הפלסטיק הזה שכולו על הסרבל שלי, על הקסדה שלי, ואני עובר דרך האש ואני כולי לפיד אש בוער. ואני רץ הצידה, אל מחוץ לאש, ומסתבר שהמטוס נעצר 10 מטר מעמדת נ"מ, שהיא נמצאת כבר מחוץ לפריפריה של הבסיס, אבל שם הוא נעצר. החילים האלה מתנפלים עליי, מחבים אותי, שמים אותי על קומת קיר שלהם, ורצים איתי למרפאה. ובאים הכיבוי אש, ככה, הטייסים מהאוויר, הרביעייה שלי, מדווחים שהם לא ראו נטישה. בכיבוי אש לא מוצאים גופה. והנ"מ כולם נסעו איתי. כן. ואולי מישהו שיגיד... הבן אדם נעלם. הבן אדם נעלם. הבן אדם נעלם. מגיע למרפאה, מסתכלים עליי, אומרים לי, טוב, תשמע, אנחנו צריכים לפנות אותך לתל השומר. אתה צריך טיפול מיידי ביד כדי שלא ייגרמו נזקים. נעשה לך את מה שאפשר כאן ועכשיו, אבל אתה חייב מיד להתפנות לתל השומר. ואז אני אומר, הבנתי, אני רוצה רק רגע להרים טלפון לטייסת, להודיע שאני... זה כבר לא היה בטווח של ראייה שלהם? לא, אני במרפאה עכשיו. לא, כשהמטוס... כולם רואים את המטוס נשרף ואני איננו. לא ראו נטישה, לא רואים גופה, לא יודע מה קורה איתי. ואני מתקשר לטייסת כדי להודיע להם שאני מצטער שאני לא יכול לחזור. אני לא יודע מה קורה שם בינתיים.
שאני לא יכול לחזור, כי אני צריך להתפנות לתל השומר, ועונה לי שם פקידת מבצעים או מישהי שענתה לי, ואני אומר לה את זה, היא פחות או יותר חושבת שהתקשרו אליה מהלך המוות מהיקום, כי כולם אמרו להם, כי אמרו לכולם שאני נהרגתי. פתאום אני מתקשר, ההרוג מתקשר לטייסת. כן. רוח רפאים. רוח הרפאים מתקשרת לטייסת ואומרת, אז שואלת, רגע, זה אתה? וכן, זה אני לא, אני פשוט צריך להודיע שאני... לא כאב לך? כאב לי מאוד, מאוד כאב לי. אני גם בפנים קצת נכוויתי. מאוד כאב לי. בעיקר שרף, הם שמו לי כאן כל מיני חומרים וזה, זה היה נורא. אבל היה ברור לי שאני הולך מה שהם אומרים לי. אז הם כבר ידעו שאני חי. ובאתי לתל השומר, ובעצם יש לי רק בעיה אחת, היד. כל השאר בסדר. ואומרים לי, אתה צריך עכשיו להשתשפז, אתה צריך זה, טיפולים, נחליף תחבושות, נחליף ככה, נחליף זה. זה היה בבוקר. ואני אמרתי להם, ובערב אני צריך להישאר שם. אז עשו לי טיפולים כל היום הראשון הזה, כנראה טיפולים טובים. אמרתי להם, תשמעו, אני לא רואה סיבה שאני אשן פה. תגידו לי באיזה שעה, מתי צריך לבוא, אני אבוא לטיפולים. ואני כל הזמן אהיה בטייסת. כן. והוא אשר היה, אז בהתחלה אז התחיל בזה שהייתי צריך לבוא גם במהלך היום איזה פעם אחת, ואחר כך באתי רק בלילה. זה כל היד הייתה לך? כל היד? לא, רק מפה. מפה. פה הסרבל הגן על היד. ובעצם זה היה כל היד, והאצבעות שלי היו בשלב הזה מחוברות. מחוברות ביחד, כן. והיה נראה לי מטומטם שאני בבית חולים, שזה בסך הכל טיפולים שקורים אחת לכמה שעות, אז כשצריך אני אסע לתל השומר. ואז בעצם בטייסת, בדרך כלל סמ"ט א' הוא מנהל הלחימה של הטייסת, הוא השם מבצעי. אז אני לא יכולתי לטוס, אבל לפחות האיש הכי מתאים לנהל את המבצעים של הטייסת זה אני. אז נהנים ממני שאני באופן מלא. הבקר, הוראות הבקר זה לא רק מה לעשות, זה איך לעשות. כן. הוא ממש מנהג את המטוס. אמרתי, תשמעו, אנחנו מעכשיו והלאה עד סוף המלחמה, שומעים מה שהבקר אומר, אנחנו מבינים מה המשימה. תחלצו מתוך דבריו את המשימה. אתם לא עושים... אתם מחליטים מה המשימה. לא, הוא מחליט מה המשימה, הבקר. איך עושים אותה? איך אתה מחליט? כי אתה יודע שהאיך שלו הוא לא נכון. למשל, יש איום לתקיפה בקונטרה? אז אם יש טילים עד גובה אינסופי, אתה הולך ונדבק לאדמה, וברגע שהגיעו המיגים אתה תמשוך מתוך האדמה ותלחם איתם. כי הנ"מ הוא פחות מאיים מאשר הטקה. אם יש נניח טקה בינוני, כלומר נניח עד 25,000 רגל, ומעל זה אין, תפטרל בגובה 25,000 רגל. מה זה כל כך משנה? 25,000 רגל, 12,000 רגל, ההבדל זה שניות ספורות בלתפוס את המיגים. וכן הלאה, דוגמאות. הבאתי רק דוגמה אחת, כי היא רלוונטית כן. להמשך, אבל יש כל מיני... אבל אין דבר כזה לא לבצע את המשימה. אתם מבצעים את המשימה בדרך שלכם, זה שאתם מבינים שהוא לא יודע. ודאגתי גם כל הזמן יהיה מפות עם מודיעין עדכני במטוסים, אתה אפילו לא צריך לקחת איתו מפה. היא מחכה לו במטוס, מפת האיומי הקרקע האוויר.
טוב, נגמר התדריך שלי בערב, זה תחקיר עם תדריך למחר בבוקר. אבי לניר היה באיזה משהו אחר, ישיבה במטה או בכנף, אני לא זוכר. הוא מגיע ואני אומר לו שאני צריך להגיד לך מה התדריך שנתתי לטייסים. ואני מסביר לו את זה. עכשיו, המשמעות של מה שאני אומר, זה לא לפעול לפי הוראות הבקר. כן. זה המשמעות. עכשיו, בחיל אוויר יש קדושה להוראות הבקר, הפה של הבקר הוא הפה של מפקד חיל האוויר. כן. ככה צריך להבין את זה, ואתה לא יכול לא לפעול ככה. הוא שומע את זה, אומר לי, לא יכול להיות, לא יקום ולא יהיה. אני מנסה להסביר לו, תראה, אני חושב שאם מפקד חיל האוויר היה יודע מה שאתה ואני יודעים פה וזה, כן. הוא היה עושה אחר, אבל מלחמה, אי אפשר, זה לא ניתן לשליטה העניין הזה כרגע, לא ניתן, וכך צריך לעשות. לא יכול להיות. אנחנו לפי הוראות הבקר. אני מבקש ממך, מחר הבוקר, כל הטייסים מגיעים, אתה מחזיר את ההוראה לפי הוראות הבקר. כן. הוא המפקד שלך? הוא מפקד טייסים. כן, כן, הוא המפקד שלו. ואני עושה לפי מה שהוא אומר. מחר מגיעים הטייסים, ואני אומר להם, ההוראה משתנה, הפה של הבקר, הפה של מפקד חיל האוויר, תשים לפי הוראות הבקר. אני לא מאמין לאף מילה שאני אומר, אבל אין לי ברירה. והוא יוצא זוג ראשון, בבוקר. הבקר אומר לו, גובה 12,000 רגל, פטרול מעל קונטרה. הולך לפטרול מעל קונטרה. עכשיו, צריך להבין איזה אומץ לב זה העניין הזה, מבחינתו. הוא מבין בדיוק מה הוא עושה. הוא מבין את הסיכון, אבל האופן, אדם מאוד ערכי ומאוד לויאלי למערכת, והוא עומד במה שהוא הורה לנו, והוא בחירוק שיניים פועל לפי הוראות הבקר, והוא יודע את הסיכון שהוא לוקח על עצמו. אבל זה היה הבן אדם, הוא היה אדם באמת משכמו ומעלה בדבר הזה. ואז מספר 2 שלו מצליח לראות טיל שיוצא אליו, היה גם עננים נוסף לכל, עננים כאלה שרק כשהטיל חוצה את העננים אתה רואה את הטיל, מה שמותיר זמן קצר מאוד. אז הוא צועק לו שיש טיל בדרך כלל שישבור. הוא לא רואה והוא לא מספיק לשבור, והטיל פגיעה ישירה, המנוע כבה, הוא לא יכול לטוס, הוא מאבד שליטה, הוא חייב לנטוש, הוא נוטש. הוא נוטש, הרוח לא עוזרת לו והוא נופל בידיים סוריות, רואים אותו כולם, רואים שהוא בריא ושלם, רואים כוחותינו, זה עניין של מאות מטרים ספורים, אבל כן. הסורים משיגים את כוחותינו, והם לוקחים אותו בשבי. הוא מגיע ושמים אותו במיטה על יד 2 פצועים אחרים, אבל עם וילון ביניהם. אחד בחור בשם עמי רוקח. טייסים גם כן? מה? טייסים. טייסים, כן. כן. אחד בשם מסאל. אני מכיר אותו. כן. קצוץ כן, כן. כן. הוא סייל נפל בדוגמן. נכון, בדיוק. כן. אז הוא מגיע שם לבית חולים,
הסאל רק שומע שיחה בינו לבין עמי רוקח, כי הוא שואל, יש פה מישהו? אז עמי רוקח אומר לו, כן, אני פה. מי עמי רוקח? הם טסו לפני זה באותה טייסת, אז הם הכירו אותו אחד את השני. אז עמי רוקח אומר מה קרה לו, פגעו לו בריאה, הלכה לו ריאה. ואבי לניר אומר, אני יצאתי רע מאוד, מצבי קשה מאוד. מבחינת הפציעה? כן, הוא פצוע קשה. הם פצעו אותו, השבים שלו? עכשיו, אנחנו לא יודעים, כן. זה סמיכות זמנים שברור שלא חלפו הרבה שעות מאז נטישתו עד שהוא מגיע לבית חולים. אבל בשעות האלה יכולים לקרות הדברים הבאים. אחד, שהדבילים שלוקחים, הם לא מבינים את הערך של מה שיש לו ולפרק אותו במכות. והיו דברים כאלה. כן. למשל, עמי רוקח, ירו עליו, הסאל, ירו עליו צרור שהוא צונח. מה אתם רוצים מהצנחן הזה? מה הוא יכול לעשות לכם? הם בפאניקה, טייס, יורים לו, הורידו לו רגל. אבי לניר הצליח להגיע בריב שלהם על הקרקע, אבל לך תדע מה היה שם, או שהביאו אותו מיד לחקירה, כי הוא אולי כן נשאר בריב ושלם, ושם פירקו אותו במכות. גם זה יכול להיות. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו יודעים משבועים אחרים, שגם כשמפרקים מישהו במכות, אז אם הם מגיעים למסקנה שצריך לבית חולים, אז הם ישימו אותו רגע בבית חולים. כן, כן. אבל אם הם עוד לא מיצו את החקירה, הם ייקחו את הפצוע הקשה הזה, במקום שימשיך טיפול ויצילו את החיים שלו, הם לוקחים אותו, ממשיכים להרביץ לו מכות, כדי להמשיך לחקור ולקבל עוד משהו, עוד מידע. ויכול להיות שזה מה שקרה שם. יש לנו עדויות קרובות, כמו גבי גירוזון למשל, וכן הלאה, שזה בדיוק מה שהיה. לקחו אדם בריא, פירקו אותו במכות, לקחו אותו לבית חולים כדי להציל אותו, לוקחים אותו חזרה מבית החולים, ממשיכים להכות לו על הגדם, שהורידו לו כבר את הרגל, לחקירות. ולא נמנע שזה מה שקרה לאבי לניר, ובעצם הרגו אותו. במקום לתת לו טיפול רפואי, הם פירקו אותו במכות. מפקד הבסיס הגיע לטייסת, ברגע שהבנו שאבי לניר נפל, הוא כבר לא יחזור אלינו במהלך המלחמה. לימים התברר שהוא לא יחזור בכלל, אלא בארון. הוא בא ובו במקום הטיל עליי לפקד על הטייסת. הדבר הראשון שעשיתי, הודעתי לטייסים, אנחנו חוזרים להנחיות. להנחיות שלי מאתמול בערב. כן. מיד, זה מה שעשיתי. עכשיו, ככה, א', אני פתאום הבנתי שאני לא יכול לפקד על הטייסת, אני עצמי לא טס. אתה עוד היית פצוע? כן. ואז סידרו לי כפפה מיוחדת שלקחה את כל האצבעות ביחד, אלה, ואגודה לחוד, ועם זה טסתי, ככה. אז כל פעם בזהירות, טיפולים וזה, ועלה לי כפפה, לא כמו של מתאגרף שיש לה את כל הריפודים, אלא רק פשוט שאי אפשר היה להכניס את האצבעות, להפריד כן. אותן. אז היה לי ביחד, ועם זה טסתי, ככה טסתי, עם הכפפה הזאת. ועם הכפפה הזאת השתתפת בקרב האוויר הזה שדיברת עליו. אני חזרתי לטוס. כן. חזרתי לטוס. איך הפרידו לך את האצבעות אחר כך? לא, אחר כך, אחרי המלחמה אפשר היה להתחיל פשוט, אני הפסקתי רגע לטוס וטיפלו בי כמו שצריך וסידרו לי את העניינים, זהו. קצב ההגלדה היה מדהים, זאת אומרת, אמרו לי שיש מצבים שקצב ההגלדה משתנה בהתאם לנסיבות שבן אדם מצוי בו. כן. אמרו לי, תשמע, קצב ההגלדה שלך הוא לא נורמלי. הוא פשוט מטורף. למשל, הקרב האחרון שסיפרתי עליו קודם, כבר כף היד שלי מאוד כאבה לי. כן. שאמרתי, שמה זה קרב אוויר שנלחמתי ב7 מגים,
והמיג האחרון, לי כבר לא היה תחמושת יותר, ואז הוא נכנס עליי והתחיל להתעלל בי. וחיכיתי עד שהוא ישגר עליי, אין לי מה לעשות, אני יורד לגובה נמוך, מסתכל עליו, הוא בא, מגיע לטווח טילים, אין לי מה להתחיל לשבור, אין. הוא משגר את הטיל, אני מסכל את הטיל, הוא עולה למעלה, ואני פתאום רואה מיראז' אחריו. מתגלגל עליי עוד פעם, נכנס, עובר טווח טילים, לא משגר, אמרתי, טוב, נגמרו לו הטילים. עוד רגע יגיע לטווח תותחים. ואז שהוא מגיע לטווח 700 מטר בערך, אני שובר עוד פעם, כי עכשיו, ברגע שיורים בתותחים, אתה כבר לא נפלט, אתה לא נחלץ מהפגזים. אז שברתי, שורינף ירה, הכדורים פגעו בקרקע מתחתיי ואחריי, שוב עולה למעלה, שוב המיראז' הזה מאחוריו, ואני אומר לו, תפיל אותו כבר, אני לא יכול, בפעם השלישית שהוא רוצה לרדת אליי, הפיל אותו. נפגשנו ברפידים. וזה... בחור בשם שלמה ארז, והוא לא מטסת שלי, זה שני מטוסים שבעצם אותם החליף הרביעייה של אפשטיין בפטרול, והזוג הזה טס חסכוני בפטרול, אז היה לו עוד דלק. הוא גם לקרב לא בא מהיר עם כל האנרגיה, להפך, הם טסו שיוט חסכוני לקרב. והצליחו להגיע לדקה האחרונה של הקרב. בדיוק למקום שאני נשאר לבד עם ההוא שמתעלל בי. הם ככה טסים חסכוני, זה קרב שהיה ארוך מאוד, זה 10 דקות קרב, והם טסים לאט, כי אחרת הם לא יגיעו, לא יהיה דלק. מגיעים, מפילים את המיג, הולכים לנחות ברפידים, ואני אומר לו, שלמה, למה כל כך הרבה זמן? על מה אתה מדבר? רגע, אתה לא מבין נגד מה נלחם? כן, היה מיג שנלחם בי והפלתי אותו. סליחה, הוא לא נלחם בך, הוא נלחם בי. הוא לא נלחם בך. הוא הסתלק ממנו. הוא בכלל לא הסתכל עליך. כן. כל הפעולות שהוא עשה, הוא מנסה להפיל אותי. אני גם לא נלחם בו. הוא רק מנסה להפיל אותי. כל התמרונים האלה שלו וזה, זה איך להגיע שוב ושוב אליי כדי להפיל אותי. אומר לי, מצטער שלא ידעתי, לא עשיתי את זה יותר מוקדם. נחזור לעניין הזה. כן, אז אני נאלצתי לחזור לטיסה, ובעצם חזרתי לטיסה במצב הזה, ונקודה שאני צריך לציין פה, כמעט כל ערב מפקד חיל האוויר מתקשר למפקדי הטייסות. כן. מתקשר אליי, כמו חדש, פחות או יותר עם המילים האלה, שאני אומר עכשיו, תגיד לטייסים שלך. הוא קיבל מהבקרים שאנחנו לא פועלים לפי הוראות הבקר. בתפיסה שלו, אנחנו גם לא מבצעים את המשימה. כן מבצעים את המשימה. תודיע לטייסים שלך, שיוציאו את האצבע מהתחת הרועד שלהם, ויעשו מה שהבקר אומר להם. כל ערב מחדש, כן המפקד, ואני לא. אני הבנתי שזה פה, כן המפקד, לא. אחרי המלחמה, הדברים התבהרו, ובעצם הוא הבין שאני פעלתי בניגוד לפקודה שלו, אבל עשיתי את הדבר הנכון. כן. איזה אבסורד. נו, כן. ואז, כתוצאה מזה, קרו שני דברים. אחד, הוא החליט שהוא רוצה להעניק לי את עיטור המופת על זה.
שבעצם ניהלתי את הטייסת לפי שצריך, כנכון ולא כשצריך. נכון ולא כמו שצריך. כן, כן. ודבר שני, הוא כבר הבין שכל מה שיש פה היום מטוסים, זה לא מטוסים של המלחמה הבאה. וצריך מטוס חדש לחיל האוויר, והוא בחר אותי כמי שיהיה בצוות הבחירה של איזה מטוס יהיה עתידי, ושם אותי כראש הפרויקט של המטוס הזה, בכפיפות ישירה אליו, כי הוא ראש הפרויקט האמיתי, הוא לא רוצה את כל המטה הזה שיטפל. זה היה... F-15. בארצות הברית. כן, וה-F-15 זה פרויקט שלי, שהיה לי מנחה אחד, מפקד חיל האוויר, מחוץ לעבודת המטה הרגילה. אוקיי, ישראל, תודה רבה. בכיף. היה ממש מרתק. בכיף. ממש מעניין מאוד.